אנחנו עושים את המורה עכשיו. מקווה שזיכרון של הטבח שלכם. המורה לנמואל, אגוז, שוקולד לבן ושוקולד מריר. זהו, אתם רואים הכל? תראו רק את הידיים שלי, זה אני, יד גדולה ויד בינונית של מתן. אני אתחיל או אתה מתחיל? תעצמי. אני אעצום? יאללה, תבחר. בחרת? כן. עכשיו תורי? תפוך, תעצום עיניים. בלי להציץ, אתה לא מציץ, נכון? כמה זה? 4. יאללה, יאללה, נתחיל לשחק. אתה מתחיל לאכול? כי אתה בחרת ראשון. לא מורל, אתה בסדר. אני? תגיד אבל מורל או לא מורל. לא צריך, מורה? לא. מורל? וואי, זה טעים מהכל. לא מורל. ג'ם? לא. לא מורל. ממני. אבל ממך אני לא יודע. אני יודע מה זה. וואי, מה רגע מדי? לא מורל. לא. נראה לי הכי קשה זה הסוף. מורל? לא. רק שלא בחרנו יותר אחד. וואי, מעניין. לא מורל, זה מבחינתי. אני לא? אתה לא אומר לי כלום. אם אני לא אומר, בסדר. בסוף נהיה שמנים מהמורל או לא מורל. מה? אתה מפסיק לאכול? לא, אני מנסה. זה? לא. מורל! אני בחרתי את זה. לידו. שיחקנו. איך היה לך המשחק? בוקר טוב. בוקר טוב. כמעט אחד ליד השני היה. ביי.